אבל זה טוב, קצר. אבל מה שאני יכול כן לספר, השיר הבא נקרא כותנות פסים של משה אבן עזרא. זה שיר שמדבר על התחדשות בדרכו, והוא ממשיל כותנות הפסים של יוסף ליופי של ההתחדשות של אביו, ובכלל לכל דבר, אבל מעבר לכל, וזה גם זה פרשנויות וחקר של טקסטים שאנשים מוצאים פה ושם פרשנויות משלהם, אבל מה שאני בעיקר לקחתי מהשיר הזה שהוא סיים, מי לא ישתה כוסו עליו, האיש הזה יישא חטאו. זאת אומרת, מי שלא מעריך כוסית להתחדשות, מי שלא מעריך אותה, מי שלא חלק מנה, הוא בעצם מפספס. אז זה השיר הזה בעצם. וזה בעצם נקרא שיר יין של משה אבן עזרא.
נקרא זמן הבלי. כן, זמן הבלי. טוב, מאחוריכם נמצא השירונים מאחוריי. להביא את הטקסט הזה, זה קצת... אני לשמחתי נפגשתי עם השירה הזאת, הוזמנתי לכתוב מוזיקה לפסטיבל אהודה העשירי, ונתקלתי בשירה הזאת, קיבלתי את משה, את שמואל הנגיד ואת אבן עזרא, ואבן עזרא נורא נגע ללבי, ולא ידעתי שבעצם הלהקה שלנו, נקמן הטרקטור, הוא בעצם חבר חמישי בלהקה הרבה שנים, אז שהקמנו, בעצם עשינו את סליחות ואל נור העלילה, שאז פגשתי בעצם שהוא איתנו בלהקה, ולא סתם משהו משך אותי אל הדבר הזה. אבל נורא התרגשתי שבאתי אל ה... באתי סקרן ממקום טהור למשורר הזה, משה אבן עזרא. ושם אתה פוגש את המילה געגוע, חשבון נפש, הקהל חטא בצורה דרמטית. זו חוויה אדירה לקרוא את השירה של ימי הביניים. ואחד הדברים החשובים ככה שאני מרגיש, זה מה שבעצם קורה פה, זה לתעד את הדברים האלה, זה לעשות בשפתנו המודרנית אינפוט, לעשות אינפוט לתקופה ההיא ולהנגיש אותה עם הדורות החדשים ולמקם ולקדם את הגנטיקה של הספרות העברית, ישראלית, יהודית, ספרד ואשכנז. וטוב, זה השיר הבא נקרא זמן הבלי. הוא שיר שמדבר בעיקר על הקהל חטא ועל הליכה לקראת העולם הבא וחשבון נפש בגיל בגרות. Do you
הסתה, לא זאת המרגעה, לגמוות וצמוות, יקרא קרב הנשואה, ולתמחר בגוריו, במה שיהיה אחר, האמן אליך העם, אבח מפניך. רפטטיבי טרנסי בטקסט הזה שלא רציתי לפספס אותו. זה פשוט המון מוזיקה יש במילים האלה. עכשיו אני מקווה שנצליח לך את השיר הזה לראשונה ללעד. מה לאהובי? גם השיר הזה נתקלתי בהתחלה שאני קראתי אותו כחילוני ולפני ששקעתי לתוך פרשנויות זה היה נראה לי מה לאהובי? מה לאהובי? מה איתו? באמת שאלה כזאת ועם הזמן באמת גיליתי את ה... אולי אתה יכול לתקן, לא יודע את הפנייה לאל, נכון? זה חד משמעי, נכון? וזה נורא יפה, ואיך שהוא כותב, איך נעים קטן יואר ואיך ישנה. זה שיר שבעצם משה אבן עזרא הוא יליד גרנדה ונמלט על נפשו מגרנדה. כשהמעורביתן, שבט המעורביתן הגיע וחירב את המסיבה, כמו שאני קורא לזה, לאסלאם וליהדות שם, פטור הזהב. היה שם איזה תקופה מאוד, תקשורת מאוד טובה בין שני העולמות האלה, והקיצוניים שם גירשו את יהדות גרנדה. הוא הולך בדרכו, ואחרי חיי אצולה, חיי עושר וחיי פעילות רוחניים, הוא מבכה את דרכו החדשה ואת הבריחה שלו מהעולם שהיה בו, ואומר, איך ייתכן, איך אתה מפנה אליי את גבך, ככה הוא פונה להם. אחד הדברים היפים פה שהוא אומר, איך נעים קטם, קטם זה אבן יפה כזאת, איך נעים קטם יורם, ואיך ישנה, איך דבר כל כך יפה כזה, פתאום משנה פניו ומפנה את גבו. לא ישנו חסדי אדון אלי עבד
כי יקצוף ויתגאה עליי וליבי לא ינוד כמו קנה שכח זמן לכתי אחריו זה חיי לי כרגל
הנשמה הענקית הזאת, קאבי בללי. אנחנו...